I am today suspending my campaign. יממה בלבד לפני הבחירות בניו המפשר, הכריז דה סנטיס על פרישה. It's clear to me that a majority of Republican primary voters want to give Donald Trump another chance. אתמול בהצהרה דרמטית, מושל פלורידה לשעבר רון דה סנטיס החליט לפרוש מהמרוץ לנשיאות ארצות הברית. That is clear. I signed a pledge to support the Republican nominee and I will honor that pledge. ההפתעה הגדולה היא שדה סנטיס העביר את תמיכתו לטראמפ ולא להילי, שכזכור לכלך על טראמפ לא מעט כדי שזה לא ינצח. Will I be using the name Ron DeSanctimonious? I said that name is officially retired. טראמפ כמובן בירך על תמיכת דה סנטיס ואמר שזה כבוד גדול בעבורו והמליץ לניקי היילי ללכת בעקבותיו. Ron is dropping out and he, in doing so, he endorsed us. ניו המפשר היא מדינה מתנדנדת ומהווה מכשול בין הבודדים שעומד בפני טראמפ בדרכו לקבל את הניצחון על ראשות המפלגה הרפובליקנית בדרך לבית הלבן. Put President Trump back in the White House. Is this Nikki Haley country? Or is this Donald Trump country? Nikki Haley נותרה כעת לבדה במרוץ מול טראמפ. Can you hear that sound? That's the sound of a two-person race. והצהירה כי היא מקווה למשוך לצידה תומכים ממחנה דה סנטיס. With me you will get no drama, no vendettas, no vengeance. You will get somebody that works every day to tell you everything I know. המכשול היחיד שעומד בפני טראמפ הוא שיטת הבחירות בארצות הברית, שמאפשרת לדמוקרטים להציג עצמם כרפובליקנים ולהצביע בעד מועמד בפריימריז במפלגה הרפובליקנית ולהטות את תוצאות הבחירות, להביא להיילי מצביעים נוספים ואולי לנצח את טראמפ. So many different things, but think of this number. 50% of Haley's voters said they were voting for Joe Biden in November. אם טראמפ יובס מחר על ידי היילי, היא צפויה להישאר במרוץ ולזכות במומנטום חסר תקדים לקמפיין שלה. I promise you, our best days are yet to come. Thank you very much. God bless you. אם טראמפ ינצח, יהיה זה אקורד הסיום של היילי, שכן סיכויה להוביל במרוץ יהפכו לקלושים עד בלתי אפשריים. Donald Trump with a pretty substantial lead in this New Hampshire Republican primary. 50% of likely Republican primary voters say they're supporting Trump. על פי הסקרים, טראמפ מוביל ביותר מ-10% על היילי, ונראה כי הוא יצליח לגבור עליה. ולהיבחר כנציג הרפובליקני במרוץ לנשיאות ארצות הברית מוקדם מהצפוי.